דיבר עם איש אחד שהיה רחוק מהשם יתברך מאוד, ואמר לו שירגיל עצמו להתענח על עניינו. ואמר אז התורה, יש הבל אשר נעשה לארץ וכולי, בסימן קופתת חלק א', תכף נראה אותה בפנים, שמבואר שם שעל ידי ההנחה שמתענחים לשוב אליו יתברך, נפסקים מחבל הטומאה ונתקשרים לחבל דקדושה. וכן אמר אחר כך עוד כמה תורות על הנחה שהיא יקרה מאוד. אז בואו נראה את התורה בפנים, תורה קופתת בחלק הראשון. רבי נחמן היה אומר הרבה תורות על דברים שאנשים עושים כביכול בכלל בלי מחשבה, בלי שימת לב, תנועות ודברים כאלה שאנשים עושים, כמו הנחה לדוגמה, וכמו מחיאת כפיים, וכמו ריקודים, כן, שלמדנו כבר, וגיהוק, כשאנשים מגעקים, גם כן, כל מיני דברים שאנשים היו עושים כבר בלי מודעות אפילו. יש גם תורה, יש משהו על גיהוק גם כן, כן, כן. אז שאנשים אומרים שכשאדם מגעק, זה סימן שמדברים עליו דברים טובים. אז גם זה יש תורה. הלחיצת יד, הוא אמר משהו גם, ובקיצור יש לו... פיהוק, אני לא זוכר. על טלטלים, שיש אנשים שיש להם טלטלים. העולם היו אומרים אז בזמנו שזה עניין לא לגעת בזה, כי מי שפתאום צמח לו זה טלטל או משהו, לא לגעת בזה, אז גם זה הוא אמר תורה, על הסוד שיש בזה. לא, ככה יוחזים פעם, זה טלטל או משהו, בן אדם יש לו שיער, פתאום יש לו זה טלטל בשיער, אז שיערות שנקלעות ביחד. אז ככה היו אנשים פעם יחזו שלא כדאי לגעת בזה. בקיצור, היה אומר תורות על הרבה דברים. הדברים ככה עניינים גשמיים. אז בואו נראה, נקרא קצת בפנים, תורה קופתת. יש הבל אשר נעשה לארץ, אשר יש צדיקים שמגיע אליהם כמעשה הרשעים וכו'. פסוק בקהלת, כן, יש רשעים שמגיע אליהם כמעשה הצדיקים. עמוד צדיתת. אז אומרים ככה, פירוש, הבל היינו הבל פה יוצא מהגרון. אוויר שבן אדם מוציא. מגנוך הידי כגנך, מתוך גניחה שהוא גונח. כל אחד לפי ערכו. צדיקים ילכו ופושעים ייכשלו. מה זאת אומרת? יש רשע כל ימיו, הוא מתענח ונח על העבר. הוא מתענח, אוי, אוי, אוי. למה עשיתי את זה? איך התנהגתי? היום בבוקר, אני אחרי התפילה. פעלתי במקום כזה שזה שטיב לך, אני סיימתי את התפילה וזה הגיע ילד אחד, התפילה של המניין שאחרי, ילד שאני מכיר מתנות תורה. והוא שואל אותי, אני יש לי היום בר מצווה, האם... כן, הילד אמר, יש לי בר מצווה היום, צריך להגיד את החנון או לא? אז אמרתי לו שהאשכנזים נוגעים וכן אומרים, זה, הילד עכשיו, הילד הזה, זה אחד הילדים הכי בעייתים בתלמוד תורה. הוא ואחים שלו, המשפחה כזאת, מלא אנרגיה, מלא מרץ. אמרתי לו, אתה, יש לך בר מצווה, איזה יופי, מזל טוב, אולי תברך אותי. אז הוא שאל אותי, מה לברך? אמרתי, תברך אותי שאני אצליח בתורה, בירת שמיים. אז הוא התחיל לקח את זה ברצינות, הוא התחיל לקח איזה דקה שלמה, הוא ברך אותי שאני אצליח בלימוד התורה, והוא בחר כל מילה שהוא אמר ככה, ממש ברר כל מילה, אמר ככה ירד שמיים, והוסיף גם, הוסיף גם משאלות כמה דברים. בסוף הוא גם ברך אותי, אמר לי, וגם שלא תתפתה מכל הפיתויים, מכל הדברים ש... לא זוכר את הלשון שאמר, שלא תתפתה מכל מיני פיתויים ודברים כאלה. שאני אומר, אותו רגע כמעט בכיתי, באמת, אתה רואה מה זה ילד שהוא בלי עין הרע, ידיו רב לו, וזה מה שהוא מברך, שלא תתפתה מכל הפתמי שבעולם הזה, באמת, זה... אז יש רשע, חלילה חס, הילד הזה צדיק, מתוק, אני לא אומר, אבל אפילו יכול להיות מצב שהוא לאדם רשע, שכל ימיו הולך ברשות, אבל בתוך ליבו יש כל הזמן כאב וצער וגעגוע, על איך שהוא מתנהג. ליבו שבום בקיבו, ומדי פעם הוא מתענח לזה.
זה כל מה שהוא עושה. רשע גמור, אבל מדי פעם הוא מתענח, אוי, חבל, חבל, אוי, חבל שככה, חבל על מצבו. זה הכל. אז הוא אומר באותו רגע, ההנחה הזאת, יש, בואו, אני חייב לקרוא את הלשון שיש בעוד בתורה ח' שמדבר על הנחה. תראו את הלשון שאיכשהו, הוא אומר ככה. הנה יקר גנוחי ונוע שקוראים קרחץ מאיש ישראלי. יקר גנוחי ונוע מאיש ישראלי. כי הוא שלמות החסרונות. נכון, אז יש פה תורה ארוכה שלמה על כל, על כל העניין הזה של ה... על כל העניין הזה של הנחה. ו... אם בן אדם, יש עוד תורה ש... אולי זה פה? כן, טוב, נראה, נגיע לזה תכף. בסדר. אני מדבר שיוצא אמיתי. מה? הדיבור פה שזה, ההנחה יוצאת אמיתי. מה זה אמיתי? בטוב... אמיתי, בן אדם נהנה, יש הנחה שם. תראה, תסתכל, תראה בשיחה איך היא מתחילה. דיבר עם אחד שהיה רחוק מהשם יתברך מאוד. אמר לו שרגיל עצמו להתענח על עניינו. בן אדם שרחוק מהשם יתברך מאוד, מה זה? אתה יכול להגיד שזה אמיתי? על מה הוא מתענח? זה שהוא רחוק. לא, אבל אם הוא יתחיל לשים לב לזה, ואז כאילו בגלל זה הוא יתענח, אז היא כבר מהלך יהודית, לא? אבל הוא אמר לו, תתחיל להתענח. זה, אתה יכול להגיד שזה אמיתי? הוא אמר לו, כן. דיבר עם איש אחד שהיה רחוק מהשם יתברך מאוד. אמר לו שרגיל עצמו להתענח על עניינו. תתחיל לעשות הנחות. זה, אתה יכול להגיד שזה נובע מעומק הלב, בצור אדם, אדם רחוק משהו מדבר, עכשיו הצדיק אמר לו, תתחיל להתענח, אז הוא מתחיל להתענח. אין דבר שביהודי עושה שזה לא נובע מעומק הלב. כל דבר של קדושה שיהודי עושה, זה נובע מעומק עומק הלב. אלא מה? יש לפעמים איזה יצרה באמצע ש, שלא מתחבר כל כך לדבר הזה. מה זה משנה? זה לא אומר שזה לא אמיתי. להפך. זה שנדמה לו שהוא לא מחובר לדבר הזה, זה שקר, זה השקר. האמת היא שכל נקודה של יהדות, כל נקודה קדושה, יהודי עושה עכשיו הנחה כי אמרו לו שזה דבר טוב. אז לא משנה, זה נקודה של, של קדושה, נקודה של יהדות שיש בו, זה האמת האמיתית, זה המקום האמיתי שלו. ולכן זה שזה ערך עצום. בוא נראה מה שזה יכול לפעול. אז אומר, יש רשע כל ימיו ומתענח ונע לעבר, ויש חס ושלום צדיק מעיקרו, ותוהה על ראשונות, ונע ומתענח גם כן. כן, יש מצב הפוך. בן אדם צדיק, ושומע אנשים סביבו ש... לא צדיקים, מתעסקים עם דברים לא טובים, ומצליחים, והולך להם בחיים, והוא מתענח, איי, חבל עליי, חבל שאני לא מצליח גם כן כמותם. אז הוא אומר ככה, הנה יש שני חבלים. חבל לקדושה, וכנגדו דטומאה. לבחירה חופשית. מי שמקדש את עצמו, מקשר עצמו בחבל לקדושה, ולהפך חס ושלום, מי שמתמא את עצמו, מקשר עצמו בחבל דטומאה. והנה הנוע והנחה הוא בחינת מיטה בגוף ונפש. בן אדם שמתענח, באותו רגע ממית את עצמו גם בחינת הגוף, גם בחינת הנפש. הוא מסביר, בגוף, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, הנחה שוברת גופו של אדם. בן אדם שמתענח, אז הגוף שלו ככה, באותו רגע נחלש קצת. יש לו איזה חלישות הגוף, כפשוטו. ובנפש גם כן, כי ידוע מה שכתוב תוסף רוחה מגבעון, כי קודם המיטה נתוסף רוחה ואזי גבעון. כמו כן הנוע והנחה אם תדקדק ותעיין בה איך היא נמשכת אל הגרון, בבחינת תוסף רוחם. כי לפי שעה קלה נתוסף רוחו, ולוקח אוויר, וכמעט רגע תגבע ותאסף, ואז מוציא את האוויר, כן? בן אדם היה נשאר במצב הזה, חלילה היה נגבה, היה מת, תוסף רוחם ומוציא את האוויר. והנה, מי שמתענח ונע על עבירות שבידו ורוצה לשוב בתשובה, אזי בהנחה זו הוא נגבה ונאסף מן הרע שהיה בידו בבחינת תוסף רוחם מגבעון ונדבק אל הקדושה. וכן להפך חס ושלום, מי שנע הוא מתענח על הטוב שבידו ורוצה לדבק עצמו בתומעה, אזי נגבה ונאסף רוחו לקדושה, ונדבק אל הטומאה. ואז הוא מסביר את הפסוק, וזה מה שכתוב פסוק, יש הבל. מה זה יש הבל שנעשה על הארץ? יש הבל, היינו ההבל פה, מהנוע והנחה הבל, האוויר שבן אדם מוציא, שהוא נע ומתענח. יש צדיקים שטועים על ראשונות, ויוצא הבל מפה, מהנחה, ומגיע אליהם כמעשה הרשעים, כי נדבקים אל הסתרה אחת והטומאה. ויש רשעים שנהים ומתענחים,
ומההבל שיוצא מפיהם מגיע להם כמעשי הצדיקים, כי נפסקים מהטומאה, חותכים את עצמם מהטומאה ונדבקים אל הקדושה. והכלל, כי את זה לעומת זה עשה, כי את זה לעומת זה, וצריך להיות לו חיות מחבל אחד שבשניהם. ותכף שהוא נפסק מחבל זה, הוא נדבק בחבל שכנגדו. כן, לכן רשעים, ברגע שהם מתענחים על מעשיהם הרעים, נדבקים אוטומטית מחבל של הקדושה. על כן, טוב להרגיל עצמו להתענח על מעשיו שאינם טובים, ולחשוף ולהשתוקק בתוקף הנחתו לשוב להשם יתברך, כי על ידי הנחה הזאת נפסק מחבל לטומאה, ונתקשר בחבל לקדושה כנזכר לאל. יש, אני חושב בהנחה, יש, חשבתי על זה, יש שלושה סוגים של הנחה. שנייה, יש פה תוספת שהיא קשה, תובע לרשונות, זה צדיק שתובע לרשונות. זה לא טוב. לא, זה לרשונות כאילו לא עשה כלום. כן. מוחק לא הכל. משהו מותר. כן. פשוט שזה כך. שמה? שכשהוא טועה? שהוא לוקח את עצמו. אתה אומר, זה גם מובן. כן, זה גם מובן לטוב. והראשונות, זה כבר פורשת, כאילו לא עשה... כן. באותו זמן, באותו רגע, הוא חותך את עצמו מהזה, והכל. שמרח. כן, אבל כנגד זה יכול גם ברגע אחד לחזור חזרה, והכל יחזור לו, כל המצוות שהוא עושה, הכל יחזור לו. יש שני חבלים, תלוי איפה הוא נמצא. ההנחה, הכוח שלו זה לנתק את האדם מחבל אחד, לעבור לחבל שני. אז חשבתי זה שלושה סוגים של הנחה. יש הנחה שבן אדם מתענח על משהו שכואב לו, על צער, משהו שמצער אותו. זה הנחה כזאת של צער, של כאב. זה ההנחה שחותכת את הבן אדם אם הוא מצטער על מעשים לא טובים שהוא עשה, זה חותך אותו מהחבל לטומאה, כמו שרבי נחמן אומר. יש הנחה שבן אדם מתענח מתוך געגועים. כזאת הנחה ש... הלוואי שנזכה לאיזה משהו. זה אולי, אפשר להגיד שההנחה הזאת היא זאת שמחברת אותו, כמו שרבי נחמן אומר, טוב להגיד לעצמו להתענח על מעשיו שאינם טובים, ולחשוף ולהשתוקק בתוקף הנחתו, לשוב אל השם יתברך. אז זה ההנחה שחותכת אותו מהחבל של הטומאה, זה ההנחה של צער, של כאב, ההנחה שמחברת אותו לחבל של הקדושה, זה ההנחה של געגועים, של געגוע. ויש הנחה שאולי סוג כזאת של הנחה שבן אדם מתענח שזה כלול משנה ביחד. הנחה שהיא שברון לב על המצב, והיא מתוך תקווה ורצון כזה להתחבר למשהו גדול יותר. זה יכול להיות, יכול להיות בהנחה אחת, זה לא יכול להיות שתי הנחות, שני צורות של הנחה, באותה הנחה גם. טוב, אז זה העניין של הנחה. עוד מצאתי מכתב יד החברים מעניין זה, אותו עניין, ובואר שם מבואר יותר מגודל מעלה תקרא את ההנחה לקדושה. כי מבואר שם, שההנחה שמענח האדם על עוונותיו או על מיעוט השגתו, הוא יותר טוב מכמה סיגופים וטעניות. כי בטענית אינו משבר אלא רק הגוף לבד. אבל בהנחה משבר כל הגוף, וגם מחליף הנפש והחיות שלו מרע לטוב. כי ההבל של האדם הוא חבל המקשר הנשמה למקום שורשה לטוב או להפך עשה שלום. וכשמתענח הוא בבחינת אוסף רוחה מגבעון, ואזי נפסק מהחבל שהיה מקושר מתחילה, ונתקשר לחבל אחר כפי ההנחה וכולי וכנה. כן, אז לפעמים, רבי נחמן אומר שיש דברים בעבודת השם שיש עליהם מניעות גדולות, בגלל שהם דברים שקשה לעשות אותם. אז קשה. כן, יש דברים, לשבת, ללמוד בהתמדה, לסיים את השס, לעבודת המידות, זה דברים שקשה לעשות. ולכן אנשים מחוקים מזה, כי זה קשה לעשות. אבל יש דברים בעבודת השם, שאנשים מחוקים מהם, בגלל שזה קל לעשות אותם. בגלל שזה כל כך קל לעשות אותם, אנשים לא מאמינים שבזה תלוי ההצלחה שלהם. לא מאמינים שהם יעשו את הדבר הקטן הזה, זה יועיל להם, זה יקדם אותם בעבודת השם. אז לכן הם לא עושים את זה. וזה דוגמה לדבר כזה, שזה כל כך קל לעשות את זה, כל כך קל, זה משהו כל כך פשוט וקל וטבעי ונורמלי ואנושי. אבל מי מאמין? אנחנו מאמינים שבזה תלוי לזה, בזה אנחנו מתקים את עצמם בחבל הקדושה, עם חבל הטומאה, מתחילים בחבל הקדושה. זה קשה לנו להאמין שבזה תלוי דבר כזה אדיר, שזה עוד יותר מתענית, תענית, בסדר, מתענית, הנה, מחר תענית אסתר, בן אדם מתכונן לזה, מתענה, הוא בטוח, זה בן אדם מרגיש שזה, כל אחד יכול להרגיש שזה דבר גדול בעל ערך. אבל ההנחה, עוד הנחה זה יותר גדול מתענית. זה דבר שקשה להאמין.
קשה להאמין, ולכן אנשים מחוקים מזה. אבל זה עיקר עניינם של צדיקים, לגלות לנו שלא בשמיים היא, זה קרוב אליך דבר מאוד, בפיך, ובלבך לעשותו, זה דבר שכל אחד יכול בקלות, עבודת השם זה משהו שככל שיש ירידת הדורות, אז יש גם נפשות חלושות יותר, קשה להם לעשות דברים קשים, דברים גדולים, אז הצדיקים שבכל דור מגלים איך שעבודת השם היא דבר שקרוב אליך, אתה יכול בקלות לעשות את זה, זה לא משהו שצריך לעלות לשמיים, לא משהו שאתה יכול, לא משהו שאתה צריך לעשות דברים קשים בשבילו, אלא מפיך ובכל לעשותו אפשר בקלות, בקלי קלות, לזכות לדברים גדולים ונשגבים מאוד, העיקר, היסוד של הכל, זה אמונת חכמים. ולאדם שלו אמונת חכמים, תמימה, הנה הצדיק אמר, מתוך אמונה, ולאדם פועל, אז האמת היא שזה גם סוג של סיגוף, סיגוף נפשי אבל. כי קשה לבן אדם לעשות דברים שהוא לא מרגיש את הערך שלו. אז יש פה צד של סיגוף, אז אם ככה זה גם קשה. גם מי שמחפש דברים קשים בחיים, ומרגיש שההצלחה שלו עבודת השם זה אם הוא יעשה משהו קשה, אז הנה, זה גם יש בזה קושי מסוים. יש בזה סיגוף מסוים, סיגוף נפשי, שבן אדם עושה דבר כזה פעוט, כזה קטן, אבל מתוך אמונת חכמים, מבטל לדעתו לדעתם של צדיקים, שנזכה להתענח, על כל מה שצריך להתענח, ובתוך כך נזכה לתשובה שלמה, לשוב על השם יתברך, נזכה לגאולה שלמה וקרובה, במהרה בימינו, אמן ואמן.